שלום חברים, גיל, צוות אלפא. פעם אני רוצה לדבר על מכשיר שבעצם בא לפתור לנו איזושהי בעיה. במדינה שלנו יש לנו לא מעט מתנדבים, ובהרבה מקרים מתנדבים משתייכים למספר ארגונים. אם זה זק"א ומד"א, אם זה איחוד הצלה ומד"א וכב"א. ובהרבה מקרים הם צריכים להיסחב עם שני מכשירי קשר, כל אחד לארגון שלו. אנחנו הבאנו את המוצר הזה. זה מכשיר קשר שיש לו בעצם שני פיתיתים משני הצדדים. מה שקורה, ברגע שאני לוחץ על צד אחד, הוא מעלה לי מערכת אחת. אני אלחץ על הצד השני, הוא בעצם מעלה לי את המערכת השנייה. אני בעצם יכול לדבר דרך מכשיר אחד עם שני הארגונים ושני אפליקציות שונות, כאשר יש לי PTT לכל מערכת. בנוסף, המכשיר הזה מגיע עם סוללה מאוד חזקה של 5000 מילי אמפר. הוא קצת גדול, אבל זה מכשיר שפותר הרבה בעיות. במקום להיסחב עם כמה מכשירים ולהתחיל ללכת עם חגורה שרק מסרבלת אותנו, בעצם מכשיר אחד שנותן לנו את הפתרון, וזהו, זה בינתיים. POC Radio System.